מחבלים נוספים. עדות של רוצחים. אנחנו ממשיכים עם חשדות שנחשפים היום, חשדות לפרשת שחיתות רחבת היקף, עוד פרשת שחיתות גדולה. הפעם בחברת נתיבי ישראל, מע"צ לשעבר, 18 חשודים מובאים בשעה זו לבית המשפט לצורך הערכת מעצרם. בין החשודים, בכירי החברה בהווה ובעבר, גם חבר כנסת לשעבר וביתו של שר בכיר לשעבר. החשד הוא קבלת שוחד וטובות הנאה. משה נוסבר עם הפרטים. עלות פרויקט הרחבת כביש מספר 1 משער הגיא לירושלים נעמדת בכ-2 מיליארד שקלים וחצי. בסכומים האלה נבלעו מן הסתם מבלי שאיש ירגיש בכך כספי השוחד, שעל פי החשד שולמו כאן למהנדסים ואולי גם לקבלנים. זה נחשב פרויקט דגל של נתיבי ישראל, אבל מתברר שלא מעט דגלים אדומים התנוססו שם בדרך. בנושא של כביש מספר 1, כאשר אנחנו קיבלנו את החומרים שעוסקים בנושא של היועצים, על פניו היה ברור לנו שיש שם בעייתיות. כאשר קיבלנו חומרים נוספים, ממקורות נוספים, למעשה הנושא הזה הצטלב. אנשי מבקר המדינה החלו לעסוק בפרויקט כביש מספר 1 עד שהתברר להם שגם המשטרה חוקרת שם. כל חומרי המבקר, ובהם גם חשד לעבירות פליליות, הועברו ליחידה החוקרת בלהב 433, היחידה למאבק בפשיעה הכלכלית שמזה חודשים ארוכים, קרוב לשנה, מתחקה בחקירה סמויה עם רשות המיסים ובליווי הדוק של הפרקליטות אחר אחת מפרשיות השחיתות החמורות שנחשפו. היום פשטו החוקרים על משרדי נתיבי ישראל באור יהודה. כל מי שהגיע נבדק. בפנים החרימו החוקרים מסמכים ומחשבים, ובאותו זמן ממש נעצרו בבתיהם כ-20 חשודים, בהם בכירי נתיבי ישראל בהווה ומעץ בעבר, וגם חבר כנסת לשעבר בעצורים. ממצאי החקירה מעלים מנגנון שחיתות מסודר ושיטתי. בכירים בנתיבי ישראל, בהם בכירי מע"צ, מעבירים פרויקטים ומכרזים עתירי תקציבים לספקים חיצוניים, לקבלנים ולחברות פרטיות, ובתמורה מקבלים שוחד כספי, טובות הנאה, או שמקורביהם מונו לתפקידי ייעוץ באותן חברות. על פי החשד, מנגנון השחיתות בנתיבי ישראל פעל שנים, סכומי השוחד והלבנת ההון, הכל מכספי ציבור, נעמדים בעשרות מיליוני שקלים. כך זה עבד על פי ממצאי החקירה. אנשי מבקר המדינה כבר מסמנים את היעד הבא בטיפול בחברת נתיבי ישראל. אנחנו בוחנים לא מעט כיוונים בתוך חברת נתיבי ישראל כדי לעשות בקרות. אני מדבר על תשתיות באורכים של אלפי קילומטרים שנמצאים במדינה, שהם צריכים תחזוקה ונמצאים תחת פיקוחה של חברת נתיבי ישראל. אנחנו כמובן נבחן את העניין הזה ואולי ניכנס לנושא הזה. החקירה בנתיבי ישראל שנחשפת היום מקיפה 8 פרשיות שונות, בכולן השיטה דומה, כולן נגועות על פי החשד בשחיתות ובתאוות בצע. בעצם, משה, שוב עוצרים די הרבה אנשים שקרובים מאוד לאביגדור ליברמן. במשטרה אומרים, הוא לא קשור לפרשה הזאת. נכון מאוד, יונית, ועוד לפני כן נעדכן שלפני זמן קצר הוארך ב10 ימים מעצרו של חבר הכנסת לשעבר מיכאל גורולובסקי. בעבר היה עוזרו ויועצו של אביגדור ליברמן. שימי לב, יונית, גורולובסקי חשוד בין השאר גם בעבירה של סחיטה באיומים. להזכירך, חבר כנסת לשעבר. בין החשודים האחרים שהובאו לכאן להארכת מעצר, גם ביתו של שר בכיר לשעבר שבעלה הוא מבכירי היועצים והמקורבים לאביגדור ליברמן, וגם אחד מבכירי נתיבי ישראל, גם הוא מאנשי ליברמן. ולמרות כל זה, למרות כל החשודים האלה שמובאים לכאן, אומרים לנו הערב במשטרה שכמו בחקירה הקודמת של כספי ישראל ביתנו, גם עכשיו, לפי שעה, אין שום ראיה שקושרת את אביגדור ליברמן לחשדות הנחקרים. תודה רבה, משה. יוצאים להפסקה מיד אחריה בין היתר.